סליחה כי עברה שנה. אני מטפל בקהילה שלי כבר מ-2010. אני חלק מהקהילה ואני חלק מהחוסן שלה. אני מטפל בחלק מקרובי המשפחה של משפחות החטופים שדיברו פה. אני מטפל גם בניצולי שואה. יש לי ניצול שואה שבתור ילד שרד את השואה והוא לא בכה. מאז הוא לא בכה. מאז השביעי לאוקטובר הוא בוכה. יש לי מטופלת ניצולת שואה בת 97 שהיא מפונה עדיין שנה בתל אביב. וכל פעם שאנחנו מדברים ואני שואל אותה, לחדש לך מרשמים לתרופות הקבועות? אז היא אומרת, כן, אבל רק לחודש. אני לא רוצה יותר. ביום ראשון אני עשיתי את הצעד הכי קשה בחיים שלי. כרופא משפחה שאחראי לקהילה שלו, שהבריאות שלה על הכתפיים שלי, וכי אין לי שום ברירה אחרת, אני יצאתי לשביתה. אני סגרתי את המרפאה שלי, את המרפאות, ואני לא נותן להם כרגע שירות. ואני עשיתי את זה כי אני מבין שיש לנו חירום רפואי אחר. והמטופלים שלי ייאלצו להמתין, ואני אוכל לחזור לטפל בהם רק כשנחזיר את כל החטופים. החיים לשיקום והמתים לקבורה. והדרך הכי מהירה והנכונה לעשות את זה זה בעסקה עכשיו. ולכן אני קורא לכולכם, לכל מי שמרגיש כמוני ומבין את המצב, שהשיקום לא של אשכול ולא של המדינה לא יוכל להתחיל בלי החזרת כל החטופים עכשיו בעסקה. אז אני קורא לכל מי שמבין את המצב ומרגיש כמוני להצטרף לשביתה ולעצור את המדינה עכשיו. אנחנו קבוצה של רופאים שכולנו מבינים את המצב החירום הרפואי ומבינים שאנחנו חייבים לעצור עד שהם חוזרים.